היי, היום אני רוצה לדבר על היחסים שיש לנו עם הורים במצבים לא נעימים. הרבה פעמים קורים דברים שההורים לא מרוצים מהם. זה יכול להיות נשיכות של ילדים או מכות שילדים מקבלים. זה יכול להיות שאנחנו מבקשות משהו שההורים לא מרוצים. והשיח שקורה ביניהם הוא לפעמים הוא קובע את התוצאה. לפעמים באים ומדברים וחושבים ביחד על פתרון, ואז התוצאה היא יותר טובה, ולפעמים ההורה צועק או מכניס את הלחץ שלו או החרדה, ואז התוצאה פחות טובה. אני זוכרת שפעם היה ילד אחד שלא כי הוא היה קורבן או חלש או משהו, אבל כל הזמן היה ננשך על ידי ילד אחר, זה פשוט הייתה הדינמיקה שלהם. לאמא שלו זה מאוד הפריע, וזה מובן וברור, היא מקבלת כל יום ילד עם נשיכות, זה מאוד מאוד לא נעים. והיא באה והתחילה לצעוק עליי, מה פתאום הילד שלי ננשך כל הזמן, והוא קורבן, ואני לא מוכנה, ואני רוצה שתבטיח לי שהוא לא ינשך יותר בגן. אני לא יכולה להבטיח דבר כזה, כי אני לא משנה כמה אני משתדלת, זה קורה לפעמים. והיא המשיכה ואמרת לה, אבל אני לא יכולה להבטיח לך, והיא המשיכה עוד פעם, לא, תבטיח לי שלא יקרה דבר כזה יותר. אני אומרת לה, אבל אני לא יכולה להבטיח לך, ועוד ועוד. וזה היה מין שיח כזה שהיא צ'ק לי, תבטיחי, ואני אומרת לה, אני לא יכולה להבטיח לך. אני הייתי כל כך בלחץ, מהסיטואציה ומזה שהיא, ומהצעקות, ובאתי בבוקר ואמרתי, אני רק רוצה שהילד הזה לא יינשך, אבל כל הזמן הראש שלי חשב שלא יינשך, שלא יינשך, שלא יינשך, שלא יינשך, כמובן שהוא המשיך להינשך, כי גם כי זה קורה, וגם כי הלחץ לא פתר, זה כאילו שידרתי זה שזה יקרה. ואני חושבת שהורים גם במערכת חינוך פרטית שמשלמים הרבה וגם במערכת ציבורית צריכים להבין את הדרך להגיד את הדברים ולא לחשוב שגננות הם איזה סקי גרוף, אני אוהבת לקרוא לזה לפעמים או זה, מקום של יאללה אני עכשיו כועס ויש סיבה, אוקיי? גם אם יש סיבה. ואני אצעק, זה לא פותר את הבעיה, אלא באמת לחשוב ביחד מה עושים ולפעול בשיתוף פעולה. אז שיהיה שבוע נפלא, להתראות.